שלום חברים, מפליי מפלייסייף, היום אני רוצה לדבר איתכם על אפליקציה DJI GoFly, אפליקציה של Mavic מיני החדש. אז אני בתפריט הראשי של האפליקציה, לאחר שהדלקתי את הרחפן, שלט, התחברתי עם הכבל לנייד, מופיע לי המסך הראשי ויש לי אלבום, סקאי פיקסל ופרופיל. אלבום, נוחץ על זה, אני יכול לצפות בתמונות שצילמתי, סרטונים. ויש לי למטה בפינה הימנית התחתונה קריאייט, אני יכול לייצר עם זה עריכת וידאו ולערוך את הסרטון, נחמד, אני פחות ממליץ להתעסק עם זה, גם לא רוצה לגעת בזה כרגע לגבי אפליקציה, אני רוצה להסביר על האפשרויות ומצב הטיסה שאני יכול להשתמש בהם. יש לי את הסקייפיקסל, זה כמו רשת חברתית, אפשר לעלות לשם תמונות. פרופיל, זה הפרופיל האישי שלי. יש שם הפורומים של DJI החנות ויש משהו חשוב פה שנקרא Find My Drone אני יכול למצוא את הרחפן שלי אם הוא הלך לי לאיבוד ולא חזר לנקודת ההמראה שלו כמו שהוא היה אמור לעשות בברירת מחדל, קרה איזה משהו, נתקע בעץ, נפל במרחק גדול ממני ואני לא מוצא אותו, יש אפשרות ללחוץ על זה. דבר ראשון שאני יכול לעשות זה ללחוץ סטאר פלאשינג אנד ביפינג, מה שהרחפן עושה במצב הזה הוא מצפצף וגם, וגם מעבב עם אורות בצבע אדום. אני אוציא את המיקרופון החוצה, תוכלו לשמוע. הצפצופים האלה, אני מקווה ששמעתם אותם, הם הצפצופים שאני יכול להיעזר בלמצוא את הרחפן שלי. כמובן, רגע, אני אפסיק את זה, כמובן שיש אפשר, אפשרות ללחוץ על ה... Uh, use other map, ואז זה יכול לפתוח לי או גוגל מפ, או waze ופשוט להביא אותי למיקום הזה. Uh, אני אחזור אחורה, uh, ואיכנס לאייקון של go fly, ותראו בפינה השמאלית העליונה, רשום לי אותיות n ו-a. זה מסיבה מאוד פשוטה, בגלל שאני עכשיו מנותק לגמרי מבחינת, uh, אני במצב טיסה בטלפון בגלל שאני מקליט, וכל פעם קופצת לי הודעה ושיחות ואני לא יכול... לצלם את הוידאו הזה. לכן אצלכם זה הופיע ב-P, S ו-C. P זה Position, הוא יעבוד על GPS, הוא יקלוט לוויינים. ברגע שהוא יהיה מעל לעשרה לוויינים, הוא ינעל לנקודת הבית, וככה הרחפן יישאר יציב, והוא ידע לאן לחזור במקרה שיש כשל ברחפן. האות S זה ספורט מוד, הוא מהיר יותר, הרחפן מקבל זווית יותר חדה, ואפשר להטיס אותו יותר מהר. וה-C זה אפשרות של להטיס את הרחפן עם טיפה פיצוי על, ה, על הרגישות יתר נאמר למי שמטיס מתחיל. כדי, על מנת לייצר סרטונים יפים יותר, אז התנועות צריכות להיות הרבה יותר סינימטיות, חלקות, אז הוא עושה את הפיצוי הזה, מי שפחות רגיש בלהטיס את הרחפן ועושה תנועות חדות מדי, אז הוא גם טס יותר לאט וגם משייע טיפה, זאת אומרת הוא לא עוצר בבלימה, וזה צריך להיזהר מזה אם קרובים ל... לעצים או מבנים, צריך לשים לב שאתם לוקחים בחשבון שהרחפן לא עוצר במכה אחת, יש לו איזה גלישה טיפה, אז לשים לב לזה. אז כאן איפה שאתם תלחצו זה יעבור לכם למצבים, בבריאת מחדל זה יהיה על האות פי. איפה שכתוב take off permitted, אתם לוחצים על זה, זה תפריט מקוצר, יש לי את החזרה הביתה מתוכננת לגובה של 30 מטר, זה תלוי ב... דבר השטח שאתם נמצאים, אם אתם בשטח מישורי, בלי כבלים, בלי אנטנות, אז אתם יודעים שזה לא, לא צריך שהרחפן יעלה לגובה מסוים בשביל לחזור, מספיק 30 מטר. אם אתם באזורים שיש אנטנות גבוהות, או אזור הררי, או אזור שיש בו מבנים גבוהים, צריך לכוון בהתאם. לכן זה כל דבר שאתם מבצעים את הפעולות האלה, זה צריך להיות תלוי במיקום שאתם מטיסים בו. גובה המקסימלי של הטסה מותר בארץ 50 מטר, אפשר לשחק עם זה לאיזה גובה שאתם רוצים. הגבלת מרחק ליצור, כלומר ב-740 מטר, הוא ייצור לי קיר וירטואלי, אני לא משתמש בזה, אבל קחו את זה בחשבון שאתם יכולים למנוע מהרחפן שלכם להתקדם או לטוס למרחק מסוים. יש לי את האפשרות של הכרטיס זיכרון עכשיו שנמצא ברחפן הוא 16 ג'יגה, אני יכול לפרמט אותו, הוא אומר לי כמה... תמונות אני יכול לצלם uh, במצב הזה. בגלל שאני עכשיו על מצב צילום תמונות, אז הוא יכול להראות לי בדיוק כמה תמונות. אם אני על וידאו, הוא יגיד לי כמה דקות uh, אני אוכל uh, לצלם. אני אעביר בכוונה ל, ל לוידאו. שימו לב, עכשיו אני נכנס לתפריט, והוא רושם לי שאני יכול לצלם עם, uh, עם 16 ג'יגה 49 דקות, עם uh, רזולוציה רגע של 2.7K. אוקיי, okay. uh, מה שאתם רואים זה פסי הזברה, אני תכף אדבר עליהם, בואו נוריד את זה שנייה. אוקיי, okay. אז uh, זה על התפריט המקוצר, אתם רואים עוד טיפה ימינה, יש אייקון של לוויין וכתוב עליו, זה קופץ בין 6 ל-7, uh, מעל 10 הוא ינעל לי את נקודת הבית, אז uh, אם אני רוצה לדעת איפה אני נמצא ומה המיקום שלי, אני פותח, אוקיי. Okay. הוא מקודם היה בחוץ אז הוא נעל את נקודת הבית, אתם רואים את האות H, זה שאומר שהוא נעול ויודע מה המיקום שלו, אוקיי? אז תשימו לב שלפני שאתם ממריאים, שאתם על נקודת הבית ובאמת יש את הסיכה הזאת עם האות H ואתם לא מטיסים בלעדי זה כי אז הוא לא יודע לאן לחזור או שהוא יתפוס את נקודת הבית באזור אחר שאתם מטיסים עליו. אז לשים לב לד... לדבר הזה, סגור את המפה טיפה. Uh, עוצמת השידור, אתם רואים בר כזה של קליטה, זה אוטומץ השידור בין השלט לרחפן, uh, בגלל שאני לא רואה פה HD ו... ו... ושידור של השלט עצמו, אז כנראה זה גם לגבי השידור וידאו, גם לגבי הקליטה של השלט. Okay? יש רחפנים מסוימים של DJI שמחלקים את זה לשניים, מראה את עוצמת שידור הוידאו ועוצמת שידור ה... שהשלט משדר, פה זה אני רואה שיש רק אייקון אחד, לכן צריך לשים לב אם זה מתחיל לרדת. יש לכם כמובן למטה, אתם רואים מין חץ כזה, שאתם יכולים לסובב את השלט ולדעת בהתאם למיקום שלכם. אם אתם רוצים לדעת איפה השלט והרחפן, זה עוזר לכם למצוא. שימו לב, אני כרגע מסובב את השלט לצדדים, והחץ זז בהתאם, הוא יודע לזהות את זה. כשיש GPS זה עובד בצורה הרבה יותר טובה, פחות, אה, בגלל שאני בתוך מבנה ורק הוצאתי את הרחפן לעדן החלון. אוקיי, okay, פה זה ה-83 שאני ממריא, יש לי גם טיימר שסופר לי לאחור, בהתאם לאגרסיביות הטיסה שלי. אם אני מטיס מהר יותר, אתם תראו שהזמן מתקצר, אם הרחפן רק ירחב באוויר, אתם תראו שזה מתחיל לרדת מבחינת הטיימר וזה נותן יותר זמן טיסה. אז אתם רואים פלייט טיים, זה גם יכול לומר לכם כמה זמן הרחפן נמצא באוויר. פינה ימנית עליונה, שלוש נקודות, נפתח לי התפריט המורכב יותר, ושוב פעם יש לי, כמו מה שהיה בתפריט המקוצר, מה הגובה המקסימלי שאני רוצה להטיס, מרחק, אם להגביל אותו או לא להגביל אותו, חזרה הביתה. יש לי אפשרות לעדכן את המיקום של הנקודת בית. זה שערפן צריך להיות באוויר, מעל עשרה לוויינים. קיול מצפן וקיול ה הימיו, אני אעשה סרטונים נפרדים לגבי הנושא הזה, איך לבצע אותם, מתי מבצעים אותם, ואיך עושים אותם בצורה הכי נכונה. פה אני פשוט פחות רוצה לגעת בזה, זה כל מיני הרשאות, שאיפה המטיס נמצא, וזה זה דברים עתידיים. אין צורך לגעת בזה ולא להתקרב לדבר הזה כרגע. פה יש לי, אתם רואים, זוכרים שדיברתי בהתחלה על פיין מיינד רון, יש לי פה uh, בתפריט גם אפשרות ישר להגיע לזה ולחפש איפה הרחפן שלי נמצא. אני אחזור טיפה אחורה, Advanced Settings. פה זה uh, מצב של uh, כיבוי מנועים, במצב חירום, לכנס את שני הסטיקים פנימה ולמטה, זה כמו שאני רוצה להמריא, או החוצה, לקבל את המנועים באוויר. יש לי payload mode. ברגע שאני מפעיל את זה, יש אקססוריז, יש חברה שנקראת PGY-Tech, זו חברה שמייצרת עבור DJI, זה לא חברה של DJI, עבור DJI, מוצרים נלווים, הם עושים כל מיני קייג'ים או פילטרים של אנדי למצלמות שלהם, יש להם קייסים מארזים, אנחנו פחות רואים את זה באתר של DJI, כי זה חסום אצלנו בארץ, אבל מי שנמצא בארצות הברית או גולש עם... VPN במחשב, אפשר לראות את המוצרים שלהם, אפשר לראות, גם למצוא אותם באלי אקספרס, פשוט, כשיש מגני פרופים או קייג'ים צריך ללחוץ על זה, ואז הרחפן מודע ל... שיש עליו טיפה יותר משקל, ואז המנועים עובדים בצורה שונה יותר, ולוקחים בחשבון גם את העומס שיש על הרחפן עצמו. אז קחו את זה בחשבון. אז זה ב, ב safety. בקונטרול, יש לי פה, זוכרים שאמרתי לכם, ה-C, P ו-S בהתחלה, פה אני גם יכול לבחור מה כל אחד יעשה, זה לא ישתנה, אני שוב פעם, אני חוזר בגלל שאני עכשיו במצב טיסה. ה-units, אה, אה, מדידות, או במטרים, או בקילומטרים, או במיילים, אה, בלי נוח בקילומטרים, אה, שזה ייתן לי את המידות. גימבל, אני יכול ללחוץ על זה, יש לי את המהירות, שאני יכול להוריד את המצלמה למעלה ולמטה. ויש גם אה, את האפשרות הרקוד שבה המצלמה תרד. שאם אני אוריד את המצלמה כלפי מטה, זה ירד בצורה ממש ממש אה, איטית, בלי עצירה פתאומית, עם טיפה שיוט בהמשך. אני אלחץ למטה, אוקיי? בוא ניכנס שוב, בוא ננסה לשנות את זה לשלוש. מעלה למעלה, זה עוצר ממש בצורה חדה. ברגע שאני עוזב, זה עוצר. מעלה את זה לפה, עכשיו אני מעלה את זה למעלה, עוזב, ויש לזה עוד טיפה שיוט למעלה. זה עוזר לצילומים, רצוי להשתמש בזה בצורה כזו, ואז אפשר לחתוך את הוידאו בצורה הרבה יותר טובה. אז תשימו לב מה נוח לכם לשחק עם זה. פה אם אני לוחץ ומבטל את האפשרות הזאת, אני לא יכול לעלות את הגימבל יותר מ-90 מעלות, וברגע שאני מאפשר לזה, אני עכשיו יכול לעלות את המצלמה הרבה יותר למעלה, אוקיי? אז רק תדעו שזה קיים. אם אני רוצה לעשות reset לכל הסטינגס שביצעתי, אני לוחץ reset, וזה פשוט מאפס לי את האפשרויות. יש לי פה follow mode ו-fpv mode. follow mode זה פשוט כל הזמן המצלמה תשמור על קו האופק. ב-fpv, ברגע שאני תה ימינה עם הרחפן או שמאלה, גם המצלמה תנוע איתי, כמו מצב של קוקפיט בתת-טייס, ברגע שאתם טסים ימינה, אז כל הראייה שלכם וכלפי הנוף לא תשמור על קו האופק. זה לדמות טיסה כמו במטוס, אין צורך להשתמש בזה, לפי דעתי זה סתם מיותר, אני אף פעם לא השתמשתי במצב הזה. גימבל קליבריישן, אני צריך לבדוק שהרחפן נמצא על משטח ישר. ואז אני יכול לבצע אה, את ה... לעשות קליברציה ולאפס את הגימבל בצורה הרבה יותר טובה. ריסנטר גימבל, פשוט מחזיר אותו אה, ללמטה, נוחץ על זה שוב פעם, הוא מחזיר לי בחזרה למעלה. אה, זה לגבי אה, הגימבל עצמו. סטיק מוד זה שעל השלט מוד 2 זה אומר שהג'ויסטיק בצד שמאל זה המרה אה, ונחיתה למעלה למטה וצידוד של הרחפן במקום ימינה, צידוד של הרחפן במקום שמאלה והסטיק הימני זה קדימה אחורה, ימינה ושמאלה אה, ומוד 1 זה בדיוק ההפך ויש גם אפשרות לשחק עם זה, אתם רואים זה מראה לכם מה, מה כל אחד עושה לפי הציור מוד 1 מוד 2 אתם ו אתם יכולים לשנות את זה בעצמכם. כל אחד איך שנוח לו. לא, אני מציע לכם, אם אתם מעבירים רחפן למישהו שגם מטיס והכל, כולם, רובנו בארץ מטיסים במוד 2, אז עדיף להישאר על המוד הזה ולהתרגל, כי יש רחפנים שאנחנו נעבור מרחפן לרחפן ונתקדם, נתרגל לטיס בצורה הזאת. יש לכם RC Calibration, זה שעושים קליברציה לשלט, קיול, הרחפן צריך להיות כבוי בזמן הזה. ואחרת לא יהיה ניתן לעשות קיול לשלט. עוד משהו חשוב לגבי נושא הקליברציה, זה יקרה לכם מתי שאתם בטעות תדליקו את הרחפן והזזתם את אחד הסטיקים תוך כדי ההדלקה, הוא ידע שהוא לא מאופס. כשאתם מדליקים את השלט והנוריות שלו באחוזי סוללה גבוהים ואתם רואים שהוא, שהוא מצפצף, כנראה אתם צריכים לבצע קליברציה. אוקיי? Okay. הוא מצפצף בדרך כלל או שחסרה לו סוללה, או שצריך לבצע קיול. לא, זה לא קורה כל פעם, אבל תהיו מודעים למה השלט שלכם מצפצף. לא תמיד הוא יגיד לכם שצריך לבצע קליברציה, אז uh, תשימו לב לדבר הזה. פה יש לי למטה פלייט טוטריאל, מסביר לי על כל מיני מצבים uh, של הביגינר beginner mode, מה, מה אפשר לעשות. אני ויתרתי על התענוג הזה. Uh, נתקדם הלאה. אוקיי? Okay. יש לי אפשרות להתחבר uh, לרחפן, קונקט טו דה איירקראפט, השלט כבר מחובר לרחפן, אם יש ניתוק או החלפתם שלט או החלפתם רחפן ואתם רוצים לעשות חיבור מחדש, אז יש לכם אפשרות לעשות את זה.